השיחה שאתם עומדים לשמוע היא רק לשמוע. זו פעם ראשונה אחרי מאות שיחות שאני מקליט רק אודיו. הסיבה היא שהאורח שלי היום, דוקטור אהוד רוזן, הוא דמות מסווגת. אסור להראות את הפנים שלו, ולכן דיברנו רק באודיו. השיחה הייתה על האסלאם באירופה, או על מה שדוקטור רוזן קורא הברית האדומה ירוקה. איך קרה שיש קשר בין תנועות אסלאמיות דתיות מצד אחד, ובין תנועות שמאל חילוניות מהצד השני. התחלנו מסקירה של מה קרה בשנות ה-60, והגענו למה קורה היום, ואיך הקשר הקטרי או האסלאמי באירופה ובבריטניה היום, משפיע אפילו על מלחמת חרבות ברזל. שלום לכולם, לי קוראים רועי יוזביץ', ובערוץ הזה אנחנו מדברים על הרבה דברים מרתקים, כולל מזרח תיכון, פילוסופיה, אינטליגנציה ועוד. אם השיחה הזאת מעניינת אתכם, אתם מוזמנים ללכת ולראות עוד שיחות, להירשם לערוץ, כנסו לטלגרם, תהיו חלק מהקהילה המדהימה שלנו. גם השיחה הזאת וגם כל השיחות בערוץ הם בחסות יוזביץ'. כן, כן, יש פה כמה אנשים שעובדים יומם ולילה כדי לתת לכם תכנים מעולים. אז אם אתם רוצים להגיד לנו תודה, אתם מוזמנים לעשות את זה דרך הפטריון, דרך כפתור ה-Thank you ביוטיוב, אתם מוזמנים להיכנס לחנות ולקנות ספרים או קורסים דיגיטליים, ואתם מוזמנים אפילו להזמין אותי להרצות על הדברים שאני מדבר בארגון שלכם. ועכשיו, דוקטור אהוד רוזן. דוקטור אהוד רוזן, בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב רועי, תודה רבה, אני שמח מאוד להצטרף אליך. זה כבוד שלי, וזה גם שיחה מאוד מעניינת, כי זה פעם ראשונה אחרי מעל 300 שיחות שאנחנו עושים את השיחה הזאת בלי פרצופים, זאת אומרת בלי וידאו, וזאת מטעמי ביטחון, מכיוון שעדיף לא לראות את הפנים שלך בגלל העבודה המודיעינית שלך, אז זה כבר הולך להיות עוד יותר מעניין ועוד יותר מסתורי. מכיוון שהשם שלך לא מוכר לכולם, כן? אז אם אתה יכול לתת קצת סקירה במה הדוקטורט שלך, מה אתה עוסק, מה העבודה היומיומית שלך בעצם? אז אני דוקטור לאסלאם, בוגר אוניברסיטאות תל אביב ולונדון, ובמשך הרבה מאוד שנים עוסק בנושא האסלאם הפוליטי. למעשה, אפשר להגיד או את התואר השני שלי באוניברסיטת תל אביב עשיתי על האסלאם הפוליטי, על ארגון האחים המוסלמים במצרים, בתחילת דרכו, יחד עם חסן אל-בנה, ובעצם עסקנו בכל נושא החינוך ומה שנקרא הדעווה של האחים המוסלמים, כן, נושא שאתה כבר עסקת בו בעבר, ובעצם ניגע בו גם היום במהלך השיחה. כשהגעתי ללונדון לדוקטורט שלי ב-2004, בעצם התחלתי לשמוע את האחים המוסלמים, אפשר להגיד, מדברים אליי מרשתות התקשורת. זאת אומרת, אלה היו הימים הראשונים של כל המאבקים הגדולים, כל ההפגנות המאוד מאוד מאוד גדולות נגד המלחמה המתקרבת לכיוון של עיראק, נגד כל נושא המלחמה בטרור. למעשה, בדיעבד, אנחנו יודעים שאלה היו ימים שבהם נוצרה מה שנקראת הברית האדומה הירוקה, בין גורמי שמאל רדיקליים מערביים לבין האסלאם הפוליטי. והברית הזאת התחילה בבריטניה עם השמאל הרדיקלי שם, והיום היא בעצם, אפשר להגיד, חובקת עולם, נוגעת בכל השותפים האלה, שוב, שהם שותפים שהם בסופו של דבר אמורים להיות גורמי שוליים, אבל הם מכתבים הרבה מאוד מהסדר הציבורי, בהרבה מאוד נושאים שאנחנו נתקלים בהם במהלך היום-יום. לכן מאז אפשר להגיד שוב, בעצם למדתי תוך כדי תנועה, למדתי אני וכמה שותפים לדרך, תוך כדי תנועה, על כל הנושא הזה של הברית האדומה הירוקה, ומה בעצם נהיה מכל נושא האחים המוסלמים. כלומר, מניח שהרבה מאוד אנשים, אם בכלל שמעו את השם הזה, כולל כולנו בישראל, מכירים את הגוף הזה כגוף מצרי, אם בכלל, שהבליח ככה בקצרה, בימים שאחרי מהפכות האביב הערבי, אבל לא מבינים בעצם את המשמעות של הפעולה הבינלאומית שלו, ולא מבינים בוודאי את החיבור שלו בשמאל רדיקלי ולדרכי הפעולה האלה, ושוב, לכל נושא ההשפעה. מעולה, ובעצם הברית האדומה ירוקה והרעיון של ההתמרות של האחים המוסלמים גם באירופה וגם בארצות הברית, זה יהיה בגדול נושא השיחה שלנו היום. אני חייב להגיד שזה באמת תחום מצד אחד כל כך מרתק, ומהצד השני אנחנו לא יודעים עליו שום דבר, ומהצד השלישי
הוא כל כך משפיע עלינו בישראל, אני רק אתן איזה ספוילר קטן, שארגון של האחים המוסלמים בארצות הברית יושב בוועדה שאמורה לבדוק מה ההגדרה של אנטישמיות בארצות הברית. אנחנו נגיע לזה יותר מאוחר, אבל לא מדובר פה באיזשהו מחקר פילוסופי נקי, אלא במחקר שיש לו השפעות מאוד מאוד קשות וגדולות על המזרח התיכון. כל צוות מזרח התיכון של ממשל ביידן, זה התחיל גם באובמה, הוא קשור ברמה כזאת או אחרת לגופים הללו, והדברים האלו משחקים תפקיד גדול מאוד. זאת גם הסיבה שהעורך של הערוץ, שי רוזמן, מאוד מאוד ביקש שתגיע, וגם אמר לי, אתה חייב להגיד לו שהכתיבה של דוקטור אהוד רוזן היא מרתקת. אז מי שרוצה בכלל מוזמן גם, ויש לנו קישורים לדברים אהוד רוזן כותב, שווה לכם מאוד לראות. עכשיו, בואו נתחיל בעצם מהאחים אולי נגיד רק המוסלמים. בהמשך, כן, לא, אולי, סליחה. לא, נגיד בהמשך, כלומר, הארגון הזה שאתה מדבר עליו היה באמת, או הוכרז כסוג של חבר ביישום המדיניות האמריקאית למלחמה באנטישמיות, בעקבות כל מה שקורה בחודשים האחרונים, לפחות שם, האמריקאים קיבלו איזשהו שכל ובעצם הורידו אותו בינתיים, אז בסדר, זה נכון. רגע, אולי אנחנו זה נגיע באמת, לזה. כן, חשוב מאוד נגיע שנגיע לזה. לזה, גם באמת למה שקורה אחרי השביעי לאוקטובר, או אחרי שמחת תורה שלנו. נהדר. אז בוא, לנו היו כמה שיחות על האחים המוסלמים, השיחה האחרונה עם פרופסור אוריה שביט, שבאמת דיבר ממאודודי וחסן אל-בנה, וגיא אביעד שכתב ספר על אמנת החמאס ולקסיקון חמאס, היה פה כמה פעמים, אז בסופו של דבר, קודם כל, גם הצופים פחות או יותר מכירים, וגם שווה להם ללכת לשיחות הקודמות. מכיוון שאתה גם עברת לשיחות האלה, האם אתה יכול מבחינתך לגעת באולי כמה נקודות היסטוריות שפרופסור אוריה שביט פחות נגע בהם בהתחלה של האחים המוסלמים במצרים, מחסן אל-בנה? וזה שוב רק כדי שיהיה לנו איזשהו מבוא לאחים המוסלמים באירופה, שזה באמת הנושא של השיחה שלנו היום. אני חושב שבעצם מה שחסר לנו זה ההתפתחות ההיסטורית, שכדאי לגעת בה ממש בכמה נקודות, כדי להבין איך גוף כזה, שהוא למעשה גוף מזרח תיכוני, מגיע לרמת השפעה כל כך גדולה, גם באירופה וגם בארצות הברית, ובכלל במדינות שאינן מזרח תיכוניות. אז לא ניגע פה בנושא האידיאולוגי, אלא דווקא באמת בהשתלשלות ההיסטורית. אם אתה רוצה לכמה דקות, בוא נגיד כן, ככה. כן, כן. זאת אומרת, כן, זאת אומרת, אז האחים המוסלמים בעצם, שוב, מתחילים את דרכם במצרים כמובן, חסן אל-בנה, מסייעים לקצינים החופשיים במצרים לעלות לשלטון, ובתוך קבוצת הקצינים החופשיים מסייעים גם לנאסר לעלות לנשיאות במצרים. שנה אחרי שנאסר עולה לנשיאות, הוא בא לאחים המוסלמים ואומר, אתם בעצם חתרתם להפיל אותי, מתחיל מה שהם קוראים המחנה, רדיפה הגדולה של נאסר. הרדיפה הזאת כרוכה במעצר של הרבה מאוד מהראשים של האחים המוסלמים, הרבה מאוד מהם מסיימים בכלא. יש לנו כמובן את סייד קוטוב, הדמות הבולטת ביותר שגם תוצא להורג. יש לנו בנקודה הזאת, יש לנו כמה קבוצות של אנשי אחים מוסלמים שבעצם בורחים ממצרים. אז חלק גדול מהם בורח לסעודיה, ושוב, כדאי להסתכל על סעודיה בימים ההם, כן, הימים של לכאורה בעצם האסלאם הולך ונעלם מבחינת שליטים מזרח תיכונים, לכן סעודיה לוקחת על עצמה את המשימה לשמר את האסלאם, מה שנקרא, אבל כמובן זה מצטרף לאסלאם הסעודי, לאסלאם הווהאבי, שהוא אסלאם מאוד מאוד רדיקלי ונוקשה, והם לוקחים אנשי אחים מוסלמים, ולמעשה אפילו גם אנשים שהגיעו מהצד של מאודודי, מהצד ההודי יותר, מקימים גופים בינלאומיים, גם שתי אוניברסיטאות גדולות, וגם גופים שבעצם מתחילים להפיץ, כן, לעשות כבר אז דעווה אסלאמית ברחבי העולם לאט לאט, ושוב, בצבע. אגב, אני רק אומר למי שלא מכיר, שדעווה זה בעצם תעמולה אסלאמית, זה אחד הכלים המשמעותיים שהאחים המוסלמים אחרי זה השתמשו בו באירופה ובארצות הברית, רק נקודה קטנה, זהו, בוא תמשיך. נכון, כן, שוב, שלכאורה גם אין שום בעיה בנושא הזה של דעווה, אבל פה הדעווה היא בעצם דעווה שהיא מעורבבת בין דת ופוליטיקה.
בסדר? אז שוב, אז היינו עם הקבוצה הסעודית, והתמיכה הסעודית במשך הרבה מאוד שנים בחבר'ה האלה של האחים המוסלמים שברחו, בעצם עבודה משותפת, עד אזור תחילת שנות האלפיים, שאז אחרי הפיגועים הגדולים בארצות הברית, הסעודים מתחילים להבין שיש להם איזושהי בעיה, כלומר שכל הפעילות הבינלאומית שלהם יצרה איזושהי מפלצת, ואז הם מתחילים לאט לאט להתנער מהנושא הזה של תמיכה באחים המוסלמים. יש לנו קבוצה נוספת שמוצאת את מקומה בקטאר, בראשם הדמות הבולטת כמובן היא שייח יוסוף אל-קרדאווי. בעצם החבר'ה האלה מגיעים לקטאר, קטאר מקבלת בתחילת שנות ה-70 את העצמאות שלה, והם מתחילים להשפיע שם מתחילת הדרך בנושאים של חינוך, כן, הם למעשה סוג של בונים הקטרית. שייח קרדאווי בעצמו קרוב למשפחת המלוכה, למעשה מאז ועד ימינו, כלומר שייח קרדאווי מת לפני כמה שנים, אבל הוא היה, גם האמיר הנוכחי בעצם גדל על ברכיו, אפשר לקרוא לזה ככה, ויש לנו חבר'ה שמוצאים את עצמם בצורה פחות מאורגנת, כסטודנטים או כפליטים באירופה, בארצות הברית. החבר'ה האלה לאט לאט, באמת במהלך של כמה עשרות שנים, מתחילים לבנות מחדש עקב בצד אגודל את מה שהם הכירו מהבית, כן? כלומר אין להם שם, זה לא, אנחנו לא מדברים פה על איזושהי תיאוריית קונספירציה, אה, שכן, שמדי פעם נוטים לייחס לאחים המוסלמים, זאת אומרת זה משהו שהתגלגל, זה לא היה מכוון מראש, פשוט החבר'ה האלה באמת חדורי מוטיבציה, הם מתחילים, הסטודנטים מתחילים לבקש בתי תפילה בתוך האוניברסיטאות, לאט לאט מקימים, שוב, כל מערכת הדאווה היא בעצם המערכת האזרחית של האחים המוסלמים, נקרא לזה ככה, בעצם היא בנויה על הנושא הזה, לכן הם בעצם מתחילים להקים כל מיני אגודות צדקה למיניהם, כל מיני זה, ואז לאט לאט הקבוצות האלה סוג של יוצרות קשר אחת עם השנייה, ובמהלך השנים הולך ונבנה לנו מערך שלם באירופה, בארצות הברית, במדינות אחרות, של מערכת אזרחית כזאת, שמקימים אותה אנשי האחים המוסלמים, והיא בעצם לכאורה אמורה לשרת את האסלאם, בפועל היא בעצם משרתת את האסלאם שלהם. אז כן? אני כלומר, רוצה רגע האסלאם לגעת הפוליטי. פה, אז ברשותך אני רוצה לגעת בנקודה, אני אגיד משהו, ובאמת זה להבדיל אלף אלפי הבדלות. כשרבי יואל מסאטמר מגיע אחרי השואה, בגיל 50, פחות או יותר לארצות הברית, או אפילו 55, הוא בגיל מאוד מאוחר, הוא מגיע ואין לו שום דבר, ובאמת from scratch הוא בונה קהילה בלתי רגילה, שיש לה מוסדות, גם מוסדות צדקה וגם אם נרצה מוסדות תעמולה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, והדבר הזה זה בעצם רק בן אדם אחד שמייצר פה את הכל. פה אנחנו רואים שזה פחות, כאילו אין לנו איזושהי דמות אחת שהיא מי שמייצרת את הכל, נכון. למרות שאני כן הייתי שמח, אתה יודע, הבת של חסן אל-בנה, המנהיג של האחים המוסלמים במצרים, נשואה לתלמיד שלו, מהגרים לאירופה, והנכד שלו, שקוראים לו טארק רמדאן, הוא דמות כשהוא יותר מעניינת, וזה דמות שיש לו, אז השאלה היא, האם אפשר לקחת את הדמות הזאת, את הנכד של חסן אל-בנה, באירופה, ולהשתמש בו בתור איזשהו דמות מכוננת בשביל ההתגבשות של האחים המוסלמים באירופה. אז אני חושב שדווקא יותר נכון להסתכל על, כלומר, היו כמה דמויות מכוננות, ביניהם דווקא אבא. כלומר, סעיד רמדאן, אדם מאוד מאוד מרתק. אני קראתי גם את הספר שהוא כותב בעקבות הדוקטורט שלו, נדמה לי שהוא סיים באותה אוניברסיטה בגרמניה. כן. אני לא זוכר באיזה, כן, ככה בשליפה באיזה עיר, אבל הוא למעשה סוג של מנסה לבנות מחדש מערכת של שריעה, או של, כן, של הלכה אסלאמית במדינות המערב, זה הדוקטורט שלו. סעיד רמדאן הוא דמות מאוד מאוד מרתקת, לא, שהוא היה למעשה פליט, אנחנו יודעים שהיו לו כמה וכמה דרכונים דיפלומטיים, כלומר היה לו דרכון דיפלומטי סעודי, היה לו דרכון דיפלומטי ירדני שאחר כך נשלל ממנו. אני נתקלתי, ב... הוא גר בשוויץ רוב השנים, כן, שם גם בעצם הבן שלו גדל, ויש למעשה שני הבנים שלו, שניהם
עוסקים בנושאים האלה עד היום. אז אני נתקלתי בתיק של המודיעין השוויצרי של אותה תקופה, שהמודיעין השוויצרי טוען בכל תוקף שהוא כנראה סוכן אמריקאי. כלומר, הדברים האלה עלו במהלך השנים. אנחנו יודעים, שוב, אם ניקח את ההיסטוריה של אותם שנים, בעצם כל נושא המלחמה הקרה והמאבק עם ברית המועצות, סעיד רמדאן ואנשי האחים המוסלמים מציגים תורה שהיא לכאורה, כן, כמובן ברית המועצות גם נמצאת במזרח התיכון אז, ובהשפעה על אנשים כמו נאסר, הם בעצם באים ומציגים תזה אנטי ברית המועצות. אנחנו יודעים שהיו פלירטוטים בארגוני המודיעין של ארצות הברית עם אנשי האחים המוסלמים. יש לנו גם תמונה ידועה של סעיד רמדאן שמבקר בבית הלבן את הנשיא אייזנהאואר. כן, כלומר, הייתה כנראה איזושהי קבוצה קטנה בקרב אנשי המודיעין האמריקאים שרצו לעשות שימוש באנשי האחים המוסלמים לצורכי תעמולה אנטי-סובייטית. בסופו של דבר כנראה שלא יצא מזה הרבה, אבל זה בעצם מה שטוען תיק המודיעין השוויצרי. כן, הוא קורא לסעיד רמדאן הפליט שנוסע בקדילק. מתייחס אליו בצורה כזאת. כן, אז כמובן השאלה היא, ששוב, אם אנחנו... מה אתה אומר? אז השאלה היא בעצם, סעיד רמדאן, עוד פעם, הוא תלמיד של חסן אל-בנה, כן? והוא בעצם בוודאי, הוא תלמיד, נקרא חסן אל-בנה הקטן. כן, חסן נכון. אל-בנה הקטן, והוא בוודאי נושא הדגל של המורשת והאידיאולוגיה של האחים המוסלמים, אבל עושה רושם שחלק לא מבוטל מהמוסלמים שמגיעים לאירופה, מגיעים לא מתוך תפיסה של האחים המוסלמים, ובעצם האחים המוסלמים נקשרים למוסלמים שמגיעים לאירופה בלי קשר אליהם. אז אולי נכון. בכלל יש לנו שאלה, איך בכלל מגיעים המוסלמים לאירופה? זה סתם הגירה של בוא לבוא למדינה דמוקרטית יותר טובה, או שיש פה משהו אחר מעבר לזה? לא, המוסלמים, שוב, רובם הגדול, למעשה עד היום, הגיעו בגלי הגירה שהיו קשורים, או באמת להגירה של, מתוך רצון לברוח מהמזרח התיכון, ומכל מה שקורה שם, כדי למצוא לעצמם חיים יותר טובים, כדי למצוא עבודה יותר טובה, או שהיו כאלה שהגיעו בעקבות מלחמות ספציפיות. זאת אומרת, בגלים מסוימים, כל פעם שהייתה מלחמה מזרח תיכונית, אז הגיעו גלי הגירה מוסלמים, וזה למעשה נכון לגבי רוב מוחלט של המוסלמים עד היום. רובם הגדול, בוודאי שלא קשורים לאחים המוסלמים, וגם מגיעים מכל מיני רקעים שונים. כלומר, אין לנו בעצם קהילה מוסלמית באירופה, כי המוסלמים באירופה מגיעים מעשרות לאומים שונים, ממקומות שונים, ובוודאי שהאחים המוסלמים התפיסה הזאת הגיעה יחד איתם, כאשר אנשי האחים המוסלמים בורחים גם הם מהמזרח התיכון בעקבות רדיפות שלהם, כן, זאת אומרת לא ניכנס לנושא אם זה מוצדק או לא, אבל בעקבות מעורבות של חלקם במעשי טרור במזרח התיכון, וגם מהצד השני של הצד המאודודיסטי יותר, כן, ההודי יותר, כל מיני מלחמות בבנגלדש, מקומות כאלה שהם פשוט בורחים מהמזרח התיכון, וחלקם גם מבוקשים. ומה שקורה זה שפשוט, שוב, רובם הגדול של המוסלמים מחפשים לעצמם חיים יותר טובים, אין להם שום קשר בוודאי פוליטי, ואין להם שום מטרה שם לברוא מחדש איזושהי ישות פוליטית מוסלמית, ולתוך הוואקום הזה נכנסים ישר אנשי האחים המוסלמים. החל משנות ה-60-70 של המאה הקודמת, אירופה מתחילה להתעניין בכל נושא המיעוטים, מוקמות כל מיני ועדות כדי לדאוג לזכויות מיעוטים ודברים כאלה, ויש לנו חומרים, יש לי למשל חומרים מהארכיון הלאומי הבריטי, כבר משנות ה-70, של כל מיני גופים כאלה קטנטנים שהוקמו בבריטניה למשל, התחילו לתרגם ספרות שקשורה לנושא האסלאם הפוליטי, והם פונים לוועדות האלה, אומרים, אנחנו מוסלמים, בואו, אתם רוצים לראיין אנשים, בואו דברו איתנו, כן, הם פשוט פונים לכל הגופים האלה שמתחילים לחפש איך אפשר לעזור למיעוטים שהגיעו, והם פשוט עשרות שנים, במהלך של עשרות שנים, הופכים לנציגים של האסלאם באירופה. כן? מה כלומר, כל בעצם המערכת הזאת היעדים? שבעצם נזרקה מהמזרח התיכון, היא הופכת להיות, מבחינת השלטונות, מבחינת כל הגופים הרלוונטיים, היא הופכת להיות סוג של מייצג את המיינסטרים של האסלאם.
מעולה. אז בואו רגע נדבר על היעדים, כן? זאת אומרת, השאלה באמת, האם היעדים זה כיבוש אירופה, איסלאמיזציה של אירופה, האם אנחנו רוצים לראות את מלכת בריטניה בבורקה? זאת אומרת, מה היעדים המוצהרים, ומה היעדים האמיתיים מתחת לפני השטח? תראה, קשה מאוד לדעת מה החזון הסופי שלכם, המוסלמים, אני לא בטוח שהם בעצמם גיבשו אותו, כן? אני לא חושב שהם מתכוונים למלוכה מוסלמית בבריטניה. קודם כל, הם התחילו מהנושא של מדיניות חוץ, כאשר הם בעצם מתחברים כל נושא הפוסט-קולוניאליזם מבחינתם. בסדר? מבחינתם, למעשה, העולם המערבי, כן, זה הרי בבסיס התפיסה של האחים המוסלמים, שהעולם המערבי מבצע קולוניזציה של עולם האסלאם, גם מבחינה של כיבוש של שטחים, וגם מבחינה של קולוניזציה של המחשבה האסלאמית. מבחינתם, בעצם האירופאים מנסים סוג של לחלן את המוסלמים. משם הם התחילו. נדמה לי שהשלב הראשון, אם אנחנו מסתכלים על המבנה המקורי של האחים המוסלמים במזרח התיכון, אז אנחנו יודעים שהוא בנוי בתור סוג של פירמידה. כלומר, בשלב הראשון בעצם נבנתה כל תשתית הדעווה, כל התשתית האזרחית של האחים המוסלמים, שבימינו נפרטת בעצם ל-NGOs. כלומר, לכן זה עוד אחת מהסיבות למה הם קרובים לשמאל רדיקלי, כי בעצם הם עובדים בשיטה דומה מאוד, פשוט בונים את כל המערכת האזרחית שלהם. אגב, השלב השני, NGO זה Non-Government Organization. כן, זאת אומרת, כל כן, גופים מיני לא ממשלתיים. ארגונים, כן, ארגונים לא ממשלתיים, זה בעצם, זה מה שנאמר דרך אגב על שייח' קרדאווי, כלומר הוא קיבל למעשה יד חופשית בקטאר במהלך כל השנים, הוא ואנשים מסביבו, וככה הם בעצם עיצבו מחדש את כל תפיסת האחים המוסלמים במונחים מודרניים שאנחנו משתמשים בהם היום. כל נושא הזה של אנחנו ארגוני החברה האזרחית של האסלאם. ככה זה למעשה כל תשתית הדעווה. בשנים האחרונות, השלב הבא בפירמידה, כן, כשיש מספיק תמיכה, עוברים לשלב הפוליטי. אז בשנים האחרונות האחים המוסלמים נמצאים כבר, האחים המוסלמים גם במדינות המערב, שוב, קשה לדעת אם זה מכוון מראש, או שזה תוצאה של מה שיש, נמצאים כבר עמוק מאוד בתוך השלב הפוליטי שלהם. אנחנו רואים עכשיו, תוך כדי המלחמה, אנחנו רואים קמפיינים של ארגוני אחים מוסלמים באירופה, כלפי הבחירות שיהיו עוד כמה חודשים לאיחוד האירופאי. אנחנו רואים קמפיינים בארצות הברית, לנשיאות, כן, אם אתה רוצה להיות איתנו, אתה בעצם, כן, זה פחות או יותר הכיוון המוביל. אם אתה רוצה להיות איתנו, אתה חייב לתמוך בנושא העזתי, כן, כשהנושא העזתי כמובן, הכוונה לנושא החמאסי והאנטי-ישראלי. בעצם אנחנו רואים פשוט קמפיינים שלמים, שגם משפיעים כנראה בשטח על פוליטיקאים. השלב השלישי שהיה תמיד בסוף הפירמידה של האחים המוסלמים, זה בעצם שלב הג'יהאד האנטי-קולוניאליסטי. בסדר? כלומר, למעשה במהלך הרבה מאוד גלגולים של האחים המוסלמים במזרח התיכון, השלב הזה תמיד הגיע מהר מאוד כשהם נכנסו לשלב הפוליטי. הם היו מעורבים בהרבה מאוד ניסיונות הפיכה נגד שלטונות שונים. אנחנו יודעים היום להגיד, שוב, אם אנחנו נשליך את החשש הזה, לפחות על חמאס, כן, שחמאס היא בעצם הזרוע הפלסטינית, ואם נרצה בעלת רישיון להרוג של האחים המוסלמים, אנחנו יודעים היום שמתחילת המלחמה נעצרו לפחות 2 חוליות חמאס על אדמת אירופה, בגרמניה ובדנמרק. כלומר, אנחנו יודעים שלמעשה יכול להיות חשש פה, קודם כל, שהאחים המוסלמים יתחילו לבצע, או האחים המוסלמים, או בעצם הגרורה החמאסית שלהם, תתחיל לפעול נגד יעדים ישראלים ויהודים על אדמת אירופה. מעבר לזה, עם השנים, לאחים המוסלמים בכלל, היה גם קשר לג'יהאד העולמי. בסדר, יש איזושהי תפיסה אקדמית, אני לא יודע אם אתה נכנסת אליה בהקלטות הקודמות, יש איזושהי תפיסה אקדמית שבעצם אומרת שהאחים המוסלמים והג'יהאד העולמי
קבוצות כמו אל-קאעידה הן בעצם עוינות אחת לשנייה. בפועל הדבר הזה מאוד מאוד לא נכון. כלומר, הג'יהאד העולמי, מה שאנחנו קוראים שהתחיל להתפתח מאל-קאעידה, הוא בעצם סוג של פיתוח מאוחר, אידיאולוגי, של השילוב הזה בין האסלאם הווהאבי לבין הגישה של סייד קוטוב. אצלנו חזקה, מה שאמר מיכאל ארסגור המנוח, זה שהכלב והחתול עושים יד אחת, זה נגד הטבח. אז בוודאי כן, שיש כל מיני, אתה יודע, גם הפתח וגם חמאס רואים דברים בצורה אחרת, בייחוד בהקשרים הדתיים, ואני מניח שגם הרבה פעמים היה דיבור בישראל לפחות על האסלאם הסוני והשיעי, ושהם בוודאי אויבים בנפש, אבל מסתבר שיש מטרות משותפות שהן חזקות יותר נכון. זה. אני רוצה לשאול, אנחנו מדברים על אירופה, אבל עושה רושם שלא כל אירופה זה מקשה אחת, בייחוד האי הבריטי, כן? זאת אומרת, קל אולי להבין למה בגרמניה הדברים האלה פחות קורים, זאת אומרת, לגרמניה יש באמת חוסר סבלנות מובנה לתופעות כאלה אחרי מלחמת העולם השנייה, או לפחות יותר מאשר במקומות אחרים, ועושה רושם שאולי אחד המקומות הבעייתיים ביותר באירופה בהקשרים הללו, זאת בריטניה, כן? יש לי חבר שהוא שליח הסוכנות בבריטניה, וא', מה שקורה שם זה עושה רושם שהוא מטורף לגמרי, ואולי באמת שווה לשאול, לפי דעתך, א', האם האינטואיציה או המחשבה הזאת נכונה שבריטניה זה משהו אחר, שיש יותר מהדברים האלה, ואם כן, למה דווקא בבריטניה? אז כן, האמת שהדברים האלה נכונים לפחות עד לאחרונה, לפחות מבחינת תפיסה של השלטונות הבריטים. בסדר? בריטניה היא מדינה כמובן שהיא מאוד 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 טולרנטית, בוודאי כלפי מיעוטים. למעשה במהלך הרבה מאוד שנים, אם אנחנו מסתכלים על מדינות מערביות ששימשו מקלט לאנשי אחים מוסלמים שנמלטו מהמזרח התיכון, הרי שזה היה בעצם הדבר הכי קרוב למה שנקרא home away from home. כן? כלומר, אני חושב שכמעט כל הגופים המזרח תיכוניים שמקושרים לאחים המוסלמים, מי מהם שנמלט לפחות, חלקם עבר בבריטניה, אם לא נשאר בה. כן, נתקלנו בעבר פשוט בכל מיני סוג של סניפים או נציגים מקומיים כאלה של נציגי האחים המוסלמים, אני חושב בעצם בכל מדינה מזרח תיכונית שהיא. במהלך הרבה מאוד שנים הבריטים כמובן אפשרו את זה. כן, הבריטים בכלל אפשרו קבלה כמעט בלתי מוגבלת של מבקשי מקלט, לא רק מאנשי האחים המוסלמים, גם אנשי ג'יהאד יותר, נקרא לזה, יותר אגרסיבי. הרבה מאוד מהחבר'ה האלה הגיעו לבריטניה, יש אמונה בבריטניה, כן? קשה מאוד להוכיח אותה, שהיה איזושהי סוג של הסכמה שבשתיקה, מה שנקרא, בין שירותי המודיעין הבריטים לבין האנשים האלה. כן, אתם תשבו פה, תעשו מה שאתם רוצים במזרח התיכון, אבל אנחנו נהיה בשקט. כן, כלומר, הבריטים קוראים לזה איזשהו סוג של conveyor belt, אם אתה מכיר את המושג, איזשהו סוג של חגורת בטיחות למה שקורה בבריטניה עצמה. כן, אתם יכולים לעשות פה בגדול מה שאתם רוצים, כל עוד אני חייב אנחנו... לשאול בנקודה הזאת, כן, של האם הדבר הזה זה בעצם חגורת הבטיחות של, אוקיי, בואו תשתוללו במזרח התיכון ולא אכפת לי, העיקר שפה אתם תתנהגו יפה, או שזה שייך לבאמת סוג של חלק מתוך מסורת בריטית דמוקרטית של חופש ביטוי שמגיע כמעט לקצה, למרות נכון, שעוד פעם באמת. ראינו מה קרה בגרמניה, או שבסופו של דבר לבריטניה, עם כל הכבוד להצהרת בלפור, יש איזה שהם יסודות שהם בסופו של יום אנטי-ישראלים, כן? אפשר לראות, כן, את מה שעשתה ממשלת המנדט פה בישראל, והדברים האלה, אני נזהר במה שאני אומר, כן, אבל במוסדות הבריטים, בדיפ סטייט הבריטי, בעצם היה טוב להם שכאילו אם יש לנו מקומות שהם אנטי יהודים, אנטי ישראלים, אין לנו עניין לחסל אותם. לפי דעתך, איפה הדברים האלה יושבים? כמה הנקודה האנטי יהודית שיחקה תפקיד בסגירת עין של המוסדות הבריטים? שמע, קשה מאוד לדעת באמת בפועל את הדברים האלה, אבל שוב, זה היה משהו שהוא הרבה יותר רחב, בסדר? זאת אומרת, האחים המוסלמים באופן כללי,
אי אפשר למדוד אותם רק כגוף אנטישמי, אנטי-יהודי, אלא למעשה כל תפיסת העולם שלהם מכוונת גם כלפי המזרח התיכון. בסדר? יכול להיות שזה יושב באיזשהו מקום על, אמ, נקרא לזה, על הרומנטיזציה שהבריטים רואים בכלל במזרח התיכון, לא רק הם, בכלל האירופאים. כן, כמובן, תפיסת ההיסטוריה הבריטית של לורנס איש ערב כזה. כן, כן, בדיוק. אמ, בוודאי שיש מקומות בבריטניה, אני יודע, בגופים שונים, שגם לא ממש חובבי יהודים וחובבי ישראל, אבל שוב, מדובר פה על נושא שהוא הרבה יותר רחב מזה. זאת אומרת, במשך, למעשה, שוב, כל התפיסה הבריטית הזאת, מתפוצצת לבריטים פרצוף בפיגועים הגדולים ב-2005, ביולי 2005, כאשר בעצם בפעם הראשונה, אם אנחנו רוצים, יש בעצם פעילות של ג'יהאד עולמי על אדמת בריטניה. בסדר? זאת אומרת, אז אני חושב שזה יותר קשור בעצם לשתי הנקודות הראשונות שאתה העלית. כלומר, גם נושא של באמת הטולרנטיות ו... הג'נטלמניות הבריטית שלא יכולה לראות את העולם כלא אירופאים, וכל מי שלא נכון, אירופאי זה רק מי שעוד לא נהנה מזיו התרבות האירופית, שהדבר הזה גם קיים בתפיסה האמריקאית, שהיא כן, באיזשהו מקום, לפחות בפילוסופיה שלה, צל של הפילוסופיה האירופית, כן, פשוט תראה להם מה זה תרבות מערבית, ובטוח שהם יצטרפו אליך. נכון, כן. אני רוצה רגע לשאול שאלה שמבחינתי היא מעניינת. אתה מדבר על 2005 בתור איזושהי נקודת שבר, אבל אנחנו מדברים על, אתה יודע, שחסן אל-בנה הקטן מגיע, זה בשנות ה-70. כן. ובעצם אני חושב ששאלה קלאסית זה, למה אירופאים לא הבינו את זה? זאת אומרת, האם שוב אנחנו חוזרים לאותו דבר שאתה אמרת, שבסופו של דבר, הם באמת, האמונה שלהם בעליונות של התרבות שלהם וביופי של התרבות שלהם הביאה אותם לזה שאוקיי, הם עוד מעט יהיו כמונו, או שהיה פה איזושהי, מה גרם בעצם לאותה עצימת עיניים עד 2005? אה, אני חושב שאנחנו צריכים ללכת לאותה נקודה. כלומר, אם הזכרנו את סעיד רמדאן והזכרנו את הספר שלו שנכתב על בסיס הדוקטורט, אז יש שם הקדשה, או סוג של פתיחה של הספר של מי שהיה כנראה המנחה שלו בעבודת הדוקטורט, והוא כותב, אנחנו, הוא כותב שם באמת, זאת אומרת, מדובר על פרופסור גרמני, כן, הוא כותב, אנחנו מתחילים להכיר את כל נושא האסלאם, אנחנו קצת, כן, זה משהו שמאוד קורץ לנו, משהו כזה חדש, כן, יש כל מיני, אני זוכר עוד פעם, יש לי כל מיני דיווחים מהעיתונים של אותם השנים, פתאום כל מיני חגים מוסלמים כאלה באמצע הרחובות, אף אחד לא מבין מה זה ומי זה, משהו חדש מגיע לאירופה, מה שנקרא, והוא אומר, והנה יש לנו פה נציג אותנטי של מה שנקרא התנועה האסלאמית, כן, אז הם קראו לעצמם The Islamic Movement. זאת אומר, הפרופסור אומר, הנה יש לנו פה אדם אותנטי שיודע להסביר לנו, כן, זאת התנועה האסלאמית, בואו נראה מה שיש להם להגיד. זאת אומרת, עוד פעם, הכל סוג של רומנטיזציה, של בעצם רצון לדעת ולהבין מי זה האנשים הקסומים האלה ומה הם רוצים מאיתנו, זה פשוט חוסר הבנה מוחלטת ש, שיש, ש, או חוסר הבנה מוחלט של קודם כל עד כמה רחב המנעד של האסלאם ועד כמה צר המנעד של האחים המוסלמים בתוך האסלאם. בסדר? לכן אז בעצם, ובמהלך, שוב, עשרות שנים, המוסלמים שנמצאים באירופה, הנושאים האלה לא מעניינים אותם, הם פשוט ברחו מהם, ולכן כל פעם שמישהו צריך איזשהו נציג לדבר בשם האסלאם, באים החבר'ה האלה וקופצים ואומרים, אנחנו האסלאם, בואו אז דברו הנה, איתנו. אז אנחנו רואים מה שנקרא, יש לנו את הקונספט של דתי מחמד, כן? ואולי יש לנו כן, את הקונספט של איסלאמי מחמד, רק שפה בעצם איסלאמי מחמד הוא באיזשהו מקום עושה רושם או רוצה באיזשהו, ביד אחת להתחבב על המערב, וביד השנייה בעצם זה, יש שם איזושהי צביעות. אני רוצה לגעת בזה דרך דמות של מוחמד חיג'אב, כן? מוחמד חיג'אב הוא דמות מעניינת, שמצד אחד ג'ורדן פיטרסון מנהל איתו דיונים, ומהצד השני, אתה יודע,
יש לו שיטות פעולה של בוא ננסה, אתה יודע, חלק, אני לא יודע אם זה בדיוק הוא, אבל אני הבנתי שזה גם הוא קשור לזה, לנסות לקבל מימון ממשלתי למילת נשים כתהליך פרוצדוריאלי דרך משרד הבריאות הבריטי. אז האם אפשר בדיוק את הנושא הזה של איסלאמי מחמד לפתח דרך הדמות של מוחמד חיג'אב? בסדר. אז אני חושב שיותר נכון לעסוק בכל הנושא הזה בצורה יותר רחבה. כלומר, לאו דווקא דרך מוחמד חיג'אב, שפחות עסקתי בו, יש לנו תופעה שלמה באסלאם המודרני שנקראת המטיפים החדשים. כן, זה בעצם, זאת אומרת, קודם כל אנחנו צריכים להבין, עוד לפני שניכנס לזה, כשאתה מתייחס, כן, כשאתה קורא לזה סוג של איסלאמי מחמד, אנחנו צריכים להבין שבניגוד למשל לאסלאם הסלאפי, או האסלאם הבעצם מאוד מאוד נוקשה, האחים המוסלמים מגיעים באמת לבושים בחליפות, כן, קראנו לזה פעם האחים בחליפות, מה שנקרא במדינות המערב, חלק גדול מהם הם בוגרי אוניברסיטאות עילית, אייבי ליג אוניברסיטיז בארצות הברית, אוניברסיטאות מובילות באירופה, כן, היו לי אפילו כמה קולגים בלימודים שלי שהיו אנשי אחים מוסלמים שם, והם מדברים למערב בשפה שהוא שמח מאוד לשמוע. מדברים גם לנוער, גם המוסלמי במדינות ערב, וגם במדינות המערב כמובן בשפה שהוא יכול לשמוע, שפה שהיא באמת נשמעת הרבה יותר מודרנית וכלילה, והרבה אנשים עושים בנושא הזה של המטיפים החדשים, החבר'ה שהם מאוד מאוד פופולריים, משתמשים ברשתות החברתיות ובכל האמצעי באמת הניו מדיה ופונים ולא מבינים שחלקם הגדול הם למעשה גם סוג של אנשי אחים מוסלמים שעושים שימוש בעצם בכל האמצעים שפונים לנוער כדי בסופו של דבר לקרב אותם לתורות האלה של האחים המוסלמים, כן? הרבה מאוד מהם נחשבים, מקבלים טייטל כזה של מודרניסטים ושל רפורמיסטים, אז בעצם, שוב, זה אבל ממש נושא נפרד שצריך לגעת בו וללכת אחד אחד מהם, ומבין כל האנשים שהם ממש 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 פופולריים, ולהבין מה עומד מאחורה. אם אנחנו נשתמש רק, נעלה את אחד השמות, טארק סווידן, אז טארק סווידן הוא מיליארדר, הוא בעצם מטיף כווייתי, יש לו, אני לא זוכר להגיד כמה עוקבים אחרי כל העבודה שלו, אבל באמת מדובר על מספרים מאוד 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 גדולים, והוא נחשב לאחד המטיפים החדשים. טארק סווידן למשל, אם נחזור לנושאים שקשורים יותר ליהדות, וליהודים יותר, אז הוא למעשה אחד האנשים האנטישמים המובילים בעולם היום. יש לו אנציקלופדיה שלמה שהוא כתב והוציא לאור לפני 15 או 17 שנה בערך, שנקראת האנציקלופדיה המאוירת של היהודים, שבה הוא בעצם מראה איך כמעט כל דבר בעייתי בהיסטוריה היה קשור איכשהו ליהודים. זאת אומרת, כל דבר שאתה יכול להעלות על דעתך, כל מלחמה שהיא, כל דבר שבעצם עשה רע לעולם, הוא משתמש שם בכל מיני ספרות שהוצאה, ספרות קונספירציה וכל מיני דברים כאלה, ומראה את זה ועם תמונות ועם הכל, ולא רק שזה, הוא בעצם מלביש על היהודים עוד כל מיני דברים אחרים. זאת אומרת, יש לו למשל, באיזשהו מקום בספר, באנציקלופדיה הזאת, יש לו תמונה גדולה מאוד של רופרט מרדוק, כן, אלה התקשורת, רופרט מרדוק, שהוא כידוע לא יהודי, הוא עושה ממנו יהודי שם, הוא כותב תחת התמונה שלו, שזה האדם הכי מסוכן בעולם, והוא כותב גם הקדמה של הספר הזה, אני בעצם כותב את הספר הזה, כדי שנלמד איך היהודים כבשו את העולם, כן, כדי שנלמד מאויבינו, איך הם הגיעו למעמד הגדול שהם נמצאים בהם. כלומר, אני חושב שזה, האנציקלופדיה הזאת, שוב, כמעט לא מוכרת. אנציקלופדיה שיוצאת בשפה האנגלית, בבריטניה. לא, בערבית. יוצאת בערבית, אבל היא כמעט לא מוכרת ולא טופלה מעבר לעולם הערבי. בוודאי על ידי הרבה מאוד אנשים שממשיכים לתפוס אותו
כאיזשהו סוג של רפורמיסט, כאיזשהו סוג של אדם מתון. היא נמצאת פה אפילו בספריות בארץ, והיא מתויגת תחת, באחת הספרייה של אחת האוניברסיטאות, לא ניכנס לשם, היא מתויגת פה תחת אנציקלופדיות ליהדות, כן, בצורה מאוד מצחיקה, עד כדי כך לא שמים לב לכל הנושא הזה. אני רוצה לשאול אולי באמת, אתה מדבר פה מהצד של המשפיעים המוסלמים, אבל בסופו של יום יש משפיעים מוסלמים שגם דרך, אתה יודע, גם דרך המדיה וגם דרך מקומות אחרים, פה אתה מדבר על אנציקלופדיה שיוצאת בערבית, עושה רושם שהדברים האלו, שוב, אני כן רוצה לחזור לנושא של בקשה ממשרד הבריאות הבריטי לממן מילת נשים, ויותר מזה, איפה זה בא לידי ביטוי בהחלטות ממשלה? יש דיבור או תפיסה שהיום לאנשים האלה יש באיזשהו מקום זכויות וטו במפלגת הלייבור בבריטניה. אני לא יודע אם הדבר הזה עד כדי כך נכון, אבל בוודאי שהקול שלהם נשמע במפלגת הלייבור. אז קודם כל מהצד שלך, כמה האמירות האלה הם לפי דעתך נכונות? עד כמה יש לכוחות האסלאמיים האלה בחליפה ובמבטא בריטי טוב, כן? מי שראה את כל המוסלמים בריטים שמדברים עם פירס מורגן, אז יש להם את האנגלית הבריטית ומצד אחד, אבל הדברים שהם אומרים הם איומים ונוראים. עד כמה הדברים האלה בעצם נכנסו למפלגת הלייבור, ואולי גם שאלה, למה דווקא למפלגת הלייבור? אוקיי, בסדר, אז שוב, כאן אנחנו בעצם, אני חושב שמגיעים לסוג של מבוא, ללמה בעצם האסלאם הרדיקלי הזה מתקשר בכלל לשמאל רדיקלי, בסדר? כלומר, כן, מפלגת אה, הלייבור, מפלגת העבודה, מפלגת כן, כן, מפלגת הפועלים, כן, העבודה, רק, כשהיא כמובן, כן, שכמובן כוללת בתוכה, שוב, יש, כן, במדינות המערב יש לנו מבחר הרבה יותר מצומצם של מפלגות מאשר אנחנו מכירים בישראל, שכל אחד מקים את המפלגה שלו, אגב, ובמפלגת הלייבור יש צריך לנו, להגיד, אני רק אגיד לקהל שלי שישראל זה באמת case study מעניין, שבה הפועלים לא מצביעים למפלגת הפועלים, אבל, והרבה מאוד יועצים אסטרטגיים שהגיעו מארצות הברית ויצאו למפלגת העבודה, ניסו להבין איך יכול להיות שהפועלים פה לא מצביעים למפלגת הלייבור, אבל אנחנו חוזרים לבריטניה שבה כן, יש קשר בין הפועלים לבין מפלגת הלייבור. נכון, אז בסדר, אז שוב, אז מפלגת הלייבור היא בעצם סוג של השמאל הבריטי על כל המנעדים שלו. בסדר? כמובן, רובה הגדול, מפלגת שמאל מרכז, אבל יש לנו בפנים את כל הנושא הסוציאליסטי. בסדר? את האגף הסוציאליסטי, אפשר אולי לקרוא לו היום, האגף הקורביניסטי, על שם ג'רמי קורבין, שהוא גם הנהיג את המפלגה בשנים האחרונות. זה בעצם האגף הרדיקלי יותר, שכולל בתוכו כל מיני אנשים שמזדהים עם הסוציאליזם גם, על כל הגלגולים, הגלגולים שלו שנובעים, שמגיעים מהתמיכה עוד ברוסיה, ואת כל הנושא של איגודי עובדים. בסדר? שזה בעצם בבריטניה חזק מאוד, וחלק מארגוני העובדים האלה, חלק מאיגודי העובדים, מי שעומד בראשם גם מאוד מסורתית, הרבה מאוד שנים, אלה אנשי שמאל מאוד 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 רדיקלי, והאנשים האלה מתחברים בעצם לנושא האסלאם הפוליטי. כן, מתחברים אליהם. אה, שוב, הרבה מאוד שנים יש פלירטוט, יש כל מיני ספרים כאלה היסטוריים שנכתבו על ידי אנשי שמאל רדיקלי מערבי, על למה אנחנו בעצם רוצים לדבר עם האסלאם הפוליטי, מה יש לנו במשותף. אבל הדבר הזה מתחיל להתפוצץ על רקע באמת המלחמה בטרור, על רקע המלחמה בעיראק. כמו שזה מצויר היסטורית, שוב, קשה מאוד לדעת אם זה נכון או לא, הפגישה הראשונה בפועל, בעצם הפעילות הראשונה בשטח בפועל נעשית במקרה. כלומר, אנשי האחים המוסלמים, בתוכם כבר בשנים האלה, בתחילת שנות ה-2000, כבר יש לנו גם אנשי חמאס שנמצאים בבריטניה, כמו שכאלה שנמצאים גם במדינות אחרות באירופה, בעצם מגלים, שוב, זה מה שהם אומרים, מגלים אחד על השני שהם רוצים לעשות הפגנה באותו יום ובאותו מקום. יש כאלה, זאת אומרת, הצד של האסלאם הפוליטי רוצה לעשות איזושהי הפגנה פרו-פלסטינית, והצד של השמאל הרדיקלי רוצה לעשות הפגנה נגד כל נושא המלחמה בטרור, ונגד, שוב, מה שמצטייר אז כרצון האמריקאי להתחיל להיכנס לעיראק.
והם נפגשים אחד עם השני, אומרים יאללה בואו נעשה הפגנה משותפת. כן, נתחיל להפגין גם נגד המלחמה בעיראק וגם עבור הפלסטינים, ולאט לאט הדבר הזה הולך ומתגבש. יש לנו סדרה שלמה בשנים אחר כך של מה שנקרא ועידות קהיר, ובעצם זה ועידות שמגיעים אליהם אנשי אסלאם רדיקלי מכל צידי הקשת, כלומר נדמה לי שבאחד מהם אפילו אנשי חיזבאללה היו, כן, מה שמראה לנו שוב, כן, חיזבאללה הוא למעשה ארגון שיעי, הוא אויב גדול מאוד שלהם, אבל שוב, כולם פועלים למען מטרה משותפת, מצד שני מגיעים כל מיני בעלי תפיסות שמאל רדיקלי מהרבה מאוד כיוונים, גם סוציאליסטי, גם אנרכיסטי, ומתחילים בעצם ליצור איזושהי פעולה, איזושהי הנאה בינלאומית, שאומרת שבעצם הקפיטליזם, הפוסט-קולוניאליזם, האימפריאליזם, הם בעצם הבעיה של העולם החופשי. ולכן כולנו ביחד צריכים להתאחד ולפעול נגדו. בתוך הסיפור הזה, אם נחזור למפלגת הלייבור, ג'רמי קורבין הוא שחקן מפתח. ג'רמי קורבין הוא אחד מהאנשים הרדיקליים ביותר באמת בתוך מפלגת הלייבור, והוא נמצא, הוא מייצג מחוז בחירה, כן, הבחירות באנגליה הם נעשים לפי מחוזות בחירה, הוא מייצג מחוז בחירה שנמצא בו מסגד, שנקרא מסגד פינסבורי פארק. המסגד הזה, מי שהפעיל אותו הרבה מאוד שנים היה אבו חמזה. אני לא יודע אם זה עדיין מוכר לקהל שלך, או שזה כבר ישן מדי. אבו חמזה לא, מוכר. האמת היא, אני אפילו לא... אוקיי. אז אבו חמזה הוא היה אחד מהתומכים של אל-קאעידה, והוא בעצם איבד את היד שלו. כן, יש תמונות שלו, שהוא בעצם יש לו הוק במקום היד. הוא יוצר הרבה מאוד בלגן בבריטניה, בגלל שהוא בעצם מטיף בעד ג'יהאד, בעד דברים כאלה, ואנשים כמו ג'רמי קורבין והמשטרה וכל זה, בעצם באים ומנסים לסלק את אבו חמזה, שגם נכלא בזמן הזה, רוצים בעצם לסלק את כל הבלגן הזה, של מה שנעשה מסביבו שם, ומוצאים את אנשי האחים המוסלמים, נמצאים במסגד השכן ממול, כן, שם זה סוג של בסיס שלהם במהלך הרבה מאוד שנים, והם אומרים להם יאללה בואו תיקחו את המסגד הזה עליכם, תהפכו אותו למסגד מתון. משם בעצם מתחיל גם הרומן הגדול של מפלגת הלייבור עצמה עם אנשי האחים המוסלמים. כמובן הרומן הזה מגיע לשיאו כשג'רמי קורבין שולט במפלגה עד השנים האחרונות. מה שמעניין בעצם זה מה שקורה עכשיו במהלך המלחמה, מי שהחליף את ג'רמי קורבין, קיר סטארמר, מנסה להחזיר את המפלגה למקום שהוא קצת יותר מרכזי. בסדר, הוא נפטר מחלק מאנשי המחנה הקורביניסטי, אבל עדיין ה-DNA נמצא שם במפלגה. ומה שקורה לנו עכשיו במהלך המלחמה, שמתחיל איזשהו מרד איסלאמיסטי נגד מפלגת הלייבור. כלומר, הם באים ומאשימים את קיר סטארמר שהוא לא מספיק פרו-פלסטיני מצידם. אנחנו נמצאים עכשיו ממש במהלך, כן, לקראת בחירות שיהיו בבריטניה, כנראה מתישהו בשנה הקרובה, משהו כזה. אנחנו נמצאים עכשיו ממש במהלך שלהם, של מצד אחד חוזרים לנו לבמה אנשים מהזן הכי הכי רדיקלי כמו ג'ורג' גלווי, שהוא בעצם, כל הכרטיס שלו זה בעצם התמיכה במוסלמים לכאורה, בעצם התמיכה באסלאם הרדיקלי ביותר, אבל עוד יותר מזה, מועמדים עצמאיים שמריצים את עצמם מול מועמדי מפלגת הלייבור, כלומר, יש ממש קמפיין שלם של אנשי האסלאם הפוליטי, שבמהלך הרבה מאוד שנים בעצם מפלגת הלייבור וכל המעגלים האלה קידמו אותה, שאומר אתם לא מספיק פרו-פלסטינים מבחינתנו, ואנחנו הולכים לפגוע בכם לקראת הבחירות הקרובות. אני רוצה רגע לגעת בנקודה שהיא מבחינתי משמעותית. יש פה הרי פיל בחדר. השמאל הקיצוני הוא אתאיסטי, כן? קרל מרקס הוא ידוע באמרה שהדת היא האופיום להמונים. האסלאם בוודאי במתכונת, האסלאם הוא בוודאי דתי, איך מישהו אמר לי, אין בערבית מילה לחילוני, יש דתי ולא דתי, כן?
אבל האסלאם הוא במהות שלו דתי. יש פה, הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו, כן? כמה הדבר הזה, כמה המתח הפנימי הזה בין שמאל אתאיסטי שבז לדת, ובין אסלאם שרואה בדת את דבר האל שאי אפשר לזוז ממנו, עד כמה המתח הזה חי על פני השטח, ועד כמה אומרים, תקשיב, אנחנו עושים את זה, יש פה איזשהו דיבור, או אנחנו פועלים עכשיו ביחד, אבל באמת אנחנו רואים את העולם בצורה מאוד שונה. אוקיי, אז פה יש בעצם, אנחנו צריכים פה להבחין בין השקפה ואמונה דתית לבין בעצם פעילות בפועל פוליטית. קודם כל אנחנו צריכים להבין שהאסלאם הפוליטי, אתה יודע, הרבה מאוד אנשים אולי יחלקו עליי, אבל אני חושב שהוא הרבה יותר פוליטי מאשר דתי, כלומר הוא הרבה יותר נוטה להלביש את הדת על הפוליטיקה שלו מאשר להפך. בסדר, כמובן, שוב, בסדר, הם אנשים דתיים, אבל בעצם עושים שימוש מאוד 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 רחב במה שמתאים להם ל, לפוליטיקה. אז נתחיל מהנושא הזה. כשאנחנו נוגעים באנשי שמאל רדיקלי, ושוב, אנחנו מדברים על קבוצות מיעוט, בסדר? גם בתוך העולם הבריטי, גם בתוך העולם האירופאי בכלל, מדובר על קבוצות מאוד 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 קטנות. כשנכנסתי לעסוק בנושא הזה, כן, על רקע מה שאנחנו קוראים בטעות תנועת ה-BDS, כן, עוד ממש לפני, לא יודע מה, 15-17 שנה, אז קראתי כל מיני טקסטים כאלה, ועכשיו אתה מבין את מידת, רק כשאתה קורא את הטקסטים של אנשי שמאל רדיקלי, אתה מבין עד כמה הם בעצמם פנאטים. כלומר, זה, אפשר להגיד אולי בשפה לא אקדמית, שזה סוג של דת, אוקיי? זאת אומרת, זה בעצם דת שבנויה על אתאיזם, אבל זה בעצם אמונה פנאטית מאוד. עכשיו, אם נחזור לתחילת, שוב, למה שאמרתי קודם, לתיאור הזה של אנשי האסלאם הפוליטי, לאיך נוצר הקשר הזה בין שני הצדדים בפועל, גם שם הם אומרים, זה בעצם ברית שהיא לא אסטרטגית, בסדר? היא ברית הרבה יותר טקטית, הם אמרו, כל אחד לשני, כל אחד מאיתנו יש לו את המטרות שלו, את דרכי הפעולה שלו, ששוב, הן די דומות בסופו של דבר, ואת ובעצם את השאיפות שלו, אנחנו נעבוד ביחד איפה שצריך, ובעצם איפה שלא, שם אנחנו כל אחד ישמור על העצמאות שלו. אז בסופו של דבר, הנושא הזה די make sense, מה שנקרא. בסדר? זאת אומרת, תחשוב שגם לאסלאם פוליטי וגם לשמאל רדיקלי יש רקע סוציאליסטי מאוד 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 חזק. שוב, למרות שהאסלאם הפוליטי תקף את הקומוניזם כמובן, ורואה בו סוג של כפירה וכל זה, עדיין אנשים כמו סייד קוטוב יש להם אלמנט סוציאליסטי מאוד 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 חזק, בתוך המשנה שלהם עצמם. אנחנו יודעים שבעצם שני הגופים האלה, כן, אם הזכרנו את מערכת הדעווה, שהיא המערכת האזרחית של האסלאם הפוליטי, שעליה הוא נבנה ונשען, כן, משם מגיעה בעצם התמיכה הרחבה יותר שלו, שמאפשרת לו להתקדם קדימה לפוליטיקה ולג'יהאד כשצריך. אז גם צד השמאל רדיקלי חזק היום בכל נושא גופי החברה האזרחית ברחבי העולם. אם השמאל הרדיקלי מסתכל על איזושהי מערכת שיכולה להילחם מבחינתו כתף אל כתף בכל האימפריאליזם או הפוסט-קולוניאליזם הבינלאומי, אז כמובן שזאת המערכת של האסלאם הפוליטי, שהיא גם מערכת מאורגנת, גם דבקה מאוד במטרה שלה, וגם בהרבה מאוד מקרים יכולה להשיג כסף גדול עבור הדברים האלה. כלומר, יש פה הרבה מהמשותף, בסדר? זאת אומרת, זו ברית טקטית, אבל למעשה, כמה שאנחנו מסתכלים על זה שהיא אמורה להיות לכאורה הפוכה, יש בה הרבה יותר משותף מבחינת השקפת עולם כללית, או השקפת עולם כללית אנטי, מה שאנחנו מכירים בתור הליברליזם המערבי, וגם בעצם דרכי פעולה משותפות, כמו באמת ארגוני חברה אזרחית, כמו כל נושא הפעולה הישירה, direct action, כן, כל ההפגנות, לא, זה בוודאי נכון, כולל, משתים. אני חושב שבאמת אחד הדברים פה,
זה שאם אתה טוטליטרי, כן, אז זה פחות משנה באיזה כיוון אתה טוטליטרי, כן? אמר היטלר שהדמוקרטים הרבה יותר מפחידים אותו מהקומוניסטים, כן? זאת אומרת, סליחה, הדמוקרטים יותר מפחידים אותו מהקומוניסטים, כי אם אתה קיצוני, אז אתה יכול להיות קיצוני לפה או לשם. כן. אותי מעניין אולי עוד נקודה אחת שהיא, ואני לא יודע איך בדיוק בודקים את זה, אבל אולי, כמו שאנחנו רואים פה, כן, כמו שלהבדיל, שהשמאל מאוד היה קשור לפלסטינים, כן? וגם ראינו אחרי השביעי באוקטובר שהקיבוצים שבאו ועזרו לפלסטינים ושלחו אותם אני לא יודע מה, כן? לבתי חולים בארץ, עדיין היו כאלה והיו קולות שאמרו שלא התפכחו. והשאלה היא, האם לפי דעתך בתוך העולם השמאל, השמאל הנוצרי, אתאיסטי, חילוני, יש איזשהו סוג של גזענות של ציפיות נמוכות, שבעצם מסתכלים על הילידים האלה, כן, על המוסלמים, שהם בעצם לא אירופאים, אומרים, טוב, בסדר, הם לא מבינים, הם עדיין עם איך אומרים, עם הדברים שלהם של אללה, זה חמוד, יש בזה משהו חמוד, כן? כן. אתה גם, אתה רואה את זה ככה? זאת אומרת? עוד פעם, דיברנו על הנושא הזה, כן, כל נושא הרומנטיזציה, אולי בעצם מה שגם העלית פה, עוד נקודה שלא נגענו בה, בסדר? זאת אומרת, השמאל הרדיקלי היה קשור לנושא הפלסטיני החל משנות ה-60-70, כן, שבעצם בעצם כל הנושא הפלסטיני הוכנס תחת נושא המאבק נגד קולוניאליזם, כן, שבעצם לאט לאט התפיסה גם של ישראל התחילה להתפתח כסוג של כיבוש קולוניאליסטי לבן בתוך המדינות האלה. בסדר? הדברים האלה כמובן מגיעים משם. זאת אומרת, באמת סוג של, מצד אחד רומנטיזציה של המאבק, מצד שני בעצם ישראל הפכה לסוג של הסמל הבינלאומי של קולונייזר. כן, עם כל בעצם, עם כל השפה הזאת המדוברת על ידי השמאל הרדיקלי, היא שפה מרקסיסטית של מדכא ומדוכא. אז ישראל בעצם הפכה להיות המדכא הראשי, כן? אנשים גם עסקו בזה, בעצם לאט לאט היהודים הפכו למייצג של האדם הלבן והרוע של האדם הלבן, כל זה מתלבש בעצם על הרבה מאוד פריטה על נימים היסטוריים של המערב, מה שאתה קורא לו, הנוצרי אתאיסטי, ובעצם הרצון שלו גם להתמרק מחטאי העבר שלו, כל נושא השואה, כל הדברים שנעשו גם שם, זה סוג של ממרק, אבל שוב, עדיין בעצם אנחנו צריכים להבין שהמוביליזציה הגדולה עדיין מגיעה באמת מהחוגים של השמאל הרדיקלי, שהם בעצם התחילו את כל הנושא הזה, התחילו גם את נושא, שוב, מה שאנחנו קוראים בטעות, תנועת ה-BDS, זאת אומרת, כל שיטות הפעולה האלה, הכל מתלבש. אז אז יכול להיות שיש לנו... מה אתה אומר? אז האמת היא זה כבר פעם שנייה שאתה אומר אנחנו קוראים בטעות תנועת ה-BDS, אתה רוצה רק להגיד איזה משהו על האמירה שלך שאנחנו, אותם תנועות שאנחנו קוראים להם בטעות תנועת ה-BDS? כן, תשמע, אני חושב שיש לנו פה, אה, יש פה חוסר הבנה בסיסי עדיין בארץ, שאנחנו, בארץ ובכלל אולי בעולם היהודי, שאנחנו ניצבים קודם כל מול כוחות אידיאולוגיים. בסדר? שהכוחות, זאת אומרת, אנחנו נמצאים בעולם די פוסט-אידיאולוגי, כן, שלרוב האנשים לא, אין יותר מדי נאמנות לצד כזה או אחר, מה שמעניין אותם זה באמת יותר לחיות בשקט ובטוב. ולגופים כאלה שבאמת אידיאולוגיים פנאטיים, הרבה יותר פשוט, בוודאי בעולם הגלובלי שאנחנו נמצאים בו היום, עם כל הרשתות החברתיות והכל, הרבה יותר נוח להתאגד ולהמשיך לפעול. בסדר? אנחנו נמצאים בעצם, אם אני מסתכל אפילו על כל נושא האנטישמיות, כן? באופן גדול. בכל דור ודור האנטישמיות מוצאת את ביטויה בכיוונים אחרים. בדור שלנו, האנטישמיות מגיעה מקצוות הקשת הפוליטית ומגופים כאלה אידיאולוגיים פוליטיים. בסדר? אז יש לנו אנטישמיות שמגיעה מצד של ימין רדיקלי, שתמיד עוסקים בה כמובן גם לאור ההיסטוריה. יש לנו אנטישמיות שמגיעה מצד האסלאם הרדיקלי והאסלאם הפוליטי, כן, כשהאסלאם הרדיקלי אנחנו עוד מקבלים את זה, אבל האסלאם הפוליטי, יש כאלה שנוטים לתת לו הנחות, בגלל שהוא נתפס עדיין אצל חלק מהאנשים כמשהו
מאוד רפורמיסטי ומאוד מודרני, ויש לנו בעצם את כל נושא האנטישמיות שמגיע מצד השמאל הרדיקלי, שזה דבר שקשה מאוד לעסוק בו, כי הוא בדרך כלל מלביש את עצמו יפה מאוד על אנטי ציונות, בסדר? והוא גם, כן, יש תמיד את האמרה הידועה של השמאל הזה, השמאל הרדיקלי הוא לא יורה, בסדר? אבל השמאל הרדיקלי הוא זה שקידם את האסלאם הפוליטי והרדיקלי במדינות המערב, שהאסלאם הזה כן גורם נזק וגם אלימות. אני לא חושב שמישהו מאנשי השמאל מהצד הזה מבין בעצמו עד לאן הוא הביא את האסלאם הפוליטי והרדיקלי, או אני לא יודע אם לא מבין או שלא אכפת לו. ו, ולמעשה הרבה מאוד מהדברים שאנחנו נתקלים בהם כישראל, כעולם היהודי, הם סוגים או פנים שונים של אותו דבר. כלומר, אם אנחנו נתקלים היום ומנסים להילחם נגד חמאס בעזה, אז יש לנו בצד הבינלאומי, בצד הלגיטימציה של ישראל, לפעולה בכלל, יש לנו פעילות של אנשי שמאל רדיקלי ושל תומכי חמאס, שחלקם גם אנשי חמאס, אבל פעילים במדינות המערב כנגד הלגיטימציה של ישראל. יש לנו את הצדדים המשפטיים, כן, ישראל כבר הגיעה בפעם הראשונה לאחד הגופים בהאג, וגם שם יש מעורבות כנראה גדולה מאוד. שוב, אנחנו עדיין נמצאים באמצע בדיקה של הנושאים האלה, יש שם כנראה מעורבות גדולה מאוד של גופים כאלה, בתביעה נגד ישראל, וישראל שוב, ישראל שלחה משפטנים, אולי מהדרגה הראשונה, מנסה להילחם בזה משפטית, אבל אין פה הבנה של מי בכלל האנשים שנמצאים מולך בהאג, במידה רבה אנשים שהם בעצמם תומכי חמאס, והם מולבשים, כן, דרך דרום אפריקה ודרך מקומות כאלה. יש לנו את כל נושא ה-BDS, שהוא בעצם הפן הכלכלי של אותה ברית אדומה ירוקה, זה לא תנועה נפרדת. בסדר, אם אנחנו מסתכלים מי הם האנשים שדוחפים, מי הם הגופים שנמצאים מאחורי כל נושא ה-BDS, זה אותם אנשים בדיוק. זה בעצם שוב, מצד אחד, אנשי האחים המוסלמים ברחבי העולם, ואנשים פה חמאס, מצד שני בעצם כל נושא ה-BDS בכלל הוא לא פלסטיני במקורו, אלא המקור שלו הוא בשמאל רדיקלי בינלאומי, וכך הוא גם בשנים הראשונות שלו, לפחות, מסתובב בין איגודי עובדים, כן, הזכרנו את הנושא הזה, איגודי עובדים שמזוהים עם השמאל הרדיקלי, עד שבעצם באזור 2008-2009, כן, הסיבוב הראשון מול חמאס בעזה, גם הצד האסלאמיסטי מצטרף אליו, שכולל את חמאס, כולל את האחים המוסלמים, וגם כולל את אל-קאעידה דרך אגב, אז גם הם רואים בזה חלק משלים לג'יהאד, ויש לנו גם את אנשי החזית העממית לשחרור פלסטין, שלא נגענו פה, לא נגענו בה פה במהלך השיחה, אבל זה שוב אחד הגופים הראשונים, כן, כמובן ארגון טרור פלסטיני, מרקסיסטי לניניסטי, שגם הוא היה קשור לשמאל הרדיקלי הבינלאומי מתחילת הדרך של המאבק הזה. כלומר, ישראל והעולם היהודי, כמעט על כל צעד ושעל שאנחנו הולכים בו עכשיו, נתקלים בפעילות הזאת, שהיא לכאורה מולבשת על פעילות של חברה אזרחית, של ארגוני זכויות אדם, של ארגונים משפטיים, של ארגוני לובי פוליטי, שבעצם בדרך כלל הצבע שלהם זהה. בסדר? הם מגיעים מהגופים האלה. אחד הדברים המעניינים שבעצם מי שהקים את המדינה הזאת היו אנשי מפא"י, היו אנשים אדומים, הציונות בעצמה הייתה אדומה, כן? קיבוצים נפרדו בארץ לגבי השאלה אם צריך למות, אם צריך לבכות ולהתאבל על הצורר סטלין שבוע או חודש, עד כדי כך, ואחד הדברים המעניינים בהקשר הזה, שבסופו של דבר התפיסה הקומוניסטית יש בה משהו אינרנטי אנטי-יהודי, וקומוניזם והציונות האדומה, כן, שבוודאי הייתה דומיננטית מאוד בתחילת קיומה של המדינה, יש בה איזשהו תרתי דסתרי. הברית היותר טבעית היא הברית הירוקה אדומה, כן? וציונות אדומה אולי זה איזשהו יצור כלאיים כזה שלא עובד, כי לכאורה
גופי שמאל קיצוניים מאוד, או גופי שמאל ציונים, היו יכולים לשתף פעולה עם גופי שמאל אירופאים, אבל מסתבר שזה לא קורה, כן? מה אתה אומר על הנקודה הזאת? כן, לא, אז א' זה לא קורה, וב' גם מה שקרה בתוך מחנה השמאל עצמו, זה שהשמאל היותר רדיקלי משתלט על השיח שלו. בסדר, אני מניח שוב, כמו בהרבה מאוד מקומות בעולם, כמו למעשה כל המקומות בעולם, אני מניח שרובנו הגדול נמצאים איפשהו באזור המרכז, כן, שמאל מרכז, ימין מרכז, אבל בעצם מה שקרה עם השנים, גם לשמאל הישראלי, זה שבעצם השמאל הרדיקלי די השתלט על השיח שלו. כן, אז שוב, מדובר על, אולי על מיעוט. אז, עוד פעם, זה משהו שמאוד מאוד דומה לאותו דבר שאנחנו מדברים עליו לגבי האחים המוסלמים. כן, מדובר על קבוצות מיעוט שהן פשוט מאורגנות מאוד, מאוד מאוד דבקות במטרה ופעילות בה כל היום, ויש להם מימון כמו שצריך, ויש להם יכולת מוביליזציה, ופשוט יש הבדל גדול בין השיח שנעשה מבחוץ לבין מה שקורה בפנים. אבל זה מגביל מאוד את הכוח של המרכז משני הצדדים. כלומר, אנחנו וזה לאט לאט, בעצם, כן. לא, אני אומר, אנחנו לאט לאט בעצם עוסקים כל הזמן במה שהשוליים מכתיבים לנו. והרשתות החברתיות והמדיה בכלל עוד יותר מגדירות או מגדילות את הפער הזה. ובכלל מעניין למה קורה, כן, היה מחקר שהתפרסם לאחרונה, גם בפרגר יו, שאומנם יש רדיקליזציה של דעות, אבל עושה רושם שהרדיקליזציה הזאת, או שהקיצוניות הזאת, באה לידי ביטוי בשמאל בצורה הרבה יותר משמעותית מאשר בימין. זאת אומרת, הימין נהיה יותר ימני, אבל השמאל נהיה הרבה יותר שמאלני. לפי דעתי הנקודה הזאת עכשיו בעצם סוגרת את חלק א' של השיחה שלנו שדיבר בעיקר על אירופה ואנחנו ובחלק ב' נדון יותר בהשפעות של התנועה האסלאמית בארצות הברית דרך מוסדות כמו קר, דרך ממשל ביידן, דרך אובמה דרך הכסף הקטרי שנמצא בהרבה מאוד אוניברסיטאות, עד כדי כך שכל מי שמביע דעה פרו-ישראלית או אנטי-חמאס, הסיכוי שלו לקבל מינוי או קידום באוניברסיטה הזאת הוא פשוט אפס, אבל זה יהיה כבר בחלק השני של השיחה שלנו. אז קודם כל נגיד תודה רבה לדוקטור אהוד רוזן על חלק א'. יפי, תודה רבה.